התחלת פרשתנו, פרשת בהר, אומרת התורה, וידבר השם אל משה בהר סיני לאמור. קדוש ברוך הוא מדבר אל משה איפה בהר סיני, ונותן לו את המצווה של שמיטה. הרי השנה, שנת תופשן סמחת, היא שנת השמיטה. דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושפטה הארץ שבת לשם. רש"י מצטט את שתי המילים בהר סיני, וידבר השם אל משה בהר סיני, וכותב, מה עניין שמיטה אצל הר סיני, ועל כל המצוות נאמרו מסיני. אז מדוע דווקא במצוות שמיטה נאמרה שהקדוש ברוך הוא אמר את זה אל משה בהר סיני? הרי כל המצוות נאמרו בסיני. כותב רש"י, אלא מה שמיטה נאמרו כללותיה ופרוטותיה ודקדוקיה מסיני, אף כולה נאמרו כללותיהן ודקדוקיהן מסיני. כמו ששמיטה, לא רק הכלל, הפרינציפ, העיקרון של שמיטה נאמר בסיני, אלא גם כל הפרטים וכל הדקדוקים וכל הפרטים והתנאים של המצווה, כולם נאמרו בסיני, אז מזה לומדים בהר סיני שאף כולן נאמרו כללותיהם ודקדוקיהם מסיני. שכל המצוות ככה, שלא רק העיקרון של כל מצווה, ולא רק הפרינציפ והכלל, אלא גם הפרטים והדקדוקים של כל מצווה, נמסרה מהקדוש ברוך הוא אל משה רבינו בהר סיני. ורש"י מסביר מהי ההוכחה מזה? כיוון שרואים שמצוות שמיטה לא נשנית בערבות מואב, במשנה תורה, היא לא מהמצוות שמדובר עליהן עוד הפעם בספר דברים, לא נזכרה שמיטה בספר דברים, רק שמיטת כספים, אבל לא שמיטת קרקעות, במילא מובן שכל הכללים וכל הפרטים נאמרו למשה בהר סיני, זה ברור, אז מדוע אומרת התורה פה, וידבר השם אל משה בהר סיני, ללמד שכל דיבור שנדבר למשה מסיני אז כולם כללותיהם ודקדוקיהם ופרטיהם כולם היו בהר סיני. כלומר זה שמצוות שמיטה כל המצווה נמסרה למשה בסיני ברור, כי הרי לא מצינו שהוא דיבר על שמיטה במשנה תורה עם יותר פרטים, אז כל הפרטים היו בהר סיני. מדוע נוקט התורה ומדגישה וידבר השם אל משה בהר סיני להגיד שכמו שזה היה בשמיטה, אז כך זה כלל, שבהר סיני נדבר למשה כל הפרטים של כל מצווה. רש"י זה מוקשה מאוד בכמה וכמה בחינות, והרבה פעם בהתוודות בשבת בהר בחוקותי טוב של חופי, התעכב בעריכות על פירוש רש"י זה, והסביר שיטה חדשה, ומהלך חדש איך להבין רש"י זה, שלא כפי רוב מפורשי רש"י, השיחה נתפסה בחלק י"ז פרשת בהר, אבל הערב נתעכב לא על המהלך של רש"י ואיך מבינים רש"י, אלא על פרט אחד שמפורשי רש"י מבארים, שהמדובר פה על מחלוקת גדולה בין רבי שמואל ורבי עקיבא בנגיע למצוות. הגמרא במסכת חגיגת אבוב ובמסכת סויטה דף ל"ז עמוד בייס ובעוד מקומות בש"ס מביאה מחלוקת בין רבי שמואל ורבי עקיבא. תניא דבי רבי שמואל אומר כללות נאמרו בסיני ופרטות באוהל מועד. רבי עקיבא אומר כללות ופרטות נאמרו בסיני, נשנו באוהל מועד ונשתלשלו בערבות מואב. כלומר, כפי שרש"י מסביר, רבי ישמעאל סובר שרק כללי המצוות נאמרו בסיני. כלומר, בהר סיני הקדוש ברוך הוא מסר למשה את העיקרון ואת היסוד הכללי של כל המצווה, אבל לא נתפרשו כל הפרטים והדקדוקים והתנאים של מצווה. איפה זה כן נתפרש? באוהל מועד. לאחרי שהמשכן נבנה. אז מתוך המשכן, מבין שני הקרובים, שמה חזר הקדוש ברוך הוא והסביר וביאר למשה רבינו כל פרטי המצוות. כפי שרש"י נותן דוגמה,
שבסיני נאמר למשה רבנו בפרשת יתרו, וזבחת עליו את עולותיך ואת שלומך. תבנה מזבח ותזבח קרבנות עולות וקרבנות שלומים. אבל לא פירש לו איך שוחטים קרבן עולה. מתנדומים כיצד, הקטרת אימורים כיצד, הפשט, ניתוח, כלול של אוילה. איפה זה כן התפרש? בספר ויקרא באויל מויד. שכשכבר נבנה משכן והיה שייך אל הפויל, שם בייר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, איך מביאים קרבן עולה, איך מביאים קרבן שלמים, כל הפרטים, כל התנאים, כל הדקדוקים. בסיני כללות נאמרו בסיני, פרטות זה באויל מויד. רבי עקיבא חולק רבי שמו. רבי עקיבא אומר, כללות ופרטות נאמרו בסיני, ונשנו באויל מויד ונשתלשלו בערבס מויד. ונשתל של בר וסמייף. כלומר, בער סיני הקדוש ברוך הוא מסר למשה רבינו לא רק הכללים של כל המצווה, אלא גם הפרטים, אלא מי באויל מויד חזר עליהם, ולכן יש הרבה ביורים על מצוות באויל מויד, כי הוא חזר על הכללים ועל הפרטים, ומשה רבינו חזר על הכל פעם שלישית במשנה תורה. שזהו המחלוקת בין רבי שמעון ורבי עקיבא. ולפי זה מסבירים מפרשי רש"י, שזוהי כוונת רש"י פה, שמבהר סיני לומדים שכל המצוות עם כל הכללים וכל הפרטים ניתנו למשה מסיני. מה השמיטה? נאמרו כללותיה ופרטותיה ודקדוקיה מסיני, אף כפי שיטת רבי עקיבא, אז אף כולן נאמרו כללותיהן ופרטותיהן ודקדוקיהן מסיני כפי שיטת רבי עקיבא. פה צריכים להדגיש שהליבה לשיטתו של הרב ברש"י זה, זה לא הפירוש הנכון. רש"י הולך הן לשיטת רבי עקיבא והן לשיטת רבי שמעון. והרב מחדש חידוש גדול שלכן רש"י בהמשך הפירוש לא כותב בהר סיני, כותב בסיני, כי כוונתו זה לא הר סיני, כוונתו היא התקופה שהיהודים שהו בסמיכות להר סיני, במדבר סיני, כולל גם באויל מויד, זה גם לפי שיטת רבי שמעון. ולכן מדבר על ערבס מויב, כפי שנתבאר בעריכס בלכות נסיכס חלק י"ז פרשס בהר. השיטה של הרבי ברש"י זה שיטה נפלאה וחידש נפלא בכל המהלך של רש"י פה. אבל אחרי שלומדים את זה רואים שזה רש"י. זוהי הכוונה הפשוטה בתיבות של רש"י. אבל הערב אני רוצה להתעכב על המהלך של הרבי במחלוקת של רבי שמעון ורבי עקיבא. שהליבה לרוב מפרשי רש"י זהו מה שרש"י רוצה ללמדנו. שהוא הולך לפי שיטת רבי עקיבא ולא לפי שיטת רבי שמעון, שהכל נמסר למשה מסיני. ובעצם, יש כלל במסכת עירובין דף מ"ו שהלוכה כרבי עקיבא מחברה. כשיש מחלוקת בין רבי שמעון ורבי עקיבא, או רבי עקיבא וחבר אחר, הלוכה כרבי עקיבא מחברה. נשאלת השאלה, מהו יסוד המחלוקת בין רבי שמעון ורבי עקיבא? מהי הסיבה שלפי רבי עקיבא כללות ופרטות נאמרו בסיני, ולפי רבי שמעון לא, דווקא כללות נאמרו בסיני, אבל פרטות נאמרו דווקא באויל מויד? הרי מהתורה אפשר ללמוד בשני האופנים. אופן אחד אפשר להגיד, תסתכל בספר ויקרא, תראה פרטים חדשים שלא נאמרו בהר סיני. זה שיטת רבי שמעון. או שיטת רבי עקיבא, לא. זה רק הכפלה ממה שהיה כתוב לפני זה. אז יש מהלך של רבי שמעון בעניין זה, ויש מהלך של רבי עקיבא בעניין זה. מצד השקפתו של רבי שמעון, הוא מבין שהתורה התגלתה דווקא באופן כזה, כלולס בסיני ופרטס באלמי. רבי עקיבא אומר לו, מצד אמיתתה של תורה, שניהם צריכים להיות בהר סיני. חילוק הדברים מסביר הרבי, רבי שמעון היה כהן גדול. כלומר, זה לא רק שהוא נולד יהודי,
ולא רק שהוא גדל כמו יהודי, הוא גדל כמו כהן, שויבדל השם אסעדן להקדיש קודש קדושים, ולשם הפסוק בדברי הימים. כהן הוא מקודש וקידשת, יש חיוב לקדש אותו. כלומר, הוא לא רק נולד וגדל כמו יהודי, הוא גדל באווירה של קדושה עד כדי כך שהגיע למעלת מדרגת כהן גדול. במילא רבי ישמעאל מסמל את השיא של עבודת הצדיקים. ובקיבה להפך, ובקיבה היה בן גרים, כלומר ההורים שלו נתגיירו מאומות העולם. במילא הסבא והסבתא של רבי עקיבא לא היו יהודים בכלל. אז רבי עקיבא הוא גדל והוא נשם אווירה לא יהודית כביכול. כי זה היה חלק מהמשפחה שלו, חלק מהיחס שלו. החוויה הזו נזלה באורכיו, אם אפשר להתבטא כך. וגם רבי עקיבא עצמו, חז"ל מספרים שעד 40 שנה לא למד תורה, עד כדי כך שרבי עקיבא העיד שהייתה לו שנאה מופלגה לתלמידי חכמים, עד כדי כך שחז"ל מתארים שרבי עקיבא אמר שהוא היה אומר, תן לי תלמיד חכם ואנשכנו כחמור, הרי רואים מזה ריחו כערך שהיה בין רבי עקיבא וכל עניין של לימוד התורה. עד לאחרי 40 שנה, שזה כבר שנים רבות בחיי האדם, מתהפך מהקוצר אל הקוצר, ונעשה השיא הסמל של בעל תשובה, עד כדי כך שהעמיד דור שלם של תלמידים, כ"ד אלף תלמידים שלי ושלכם שלו, עד כדי כך שחז"ל אומרים, כולו אליבא דרבי עקיבא, כל תורה שבעל פה שיש לנו זה מצד המסירת נפש והלמדות של רבי עקיבא, שהסמיך את התלמידים שלו תחת גזירות האיומות של רוימי, עד כדי כך שהם הרגו ושחטו את רבי עקיבא עצמו. במילא, חוויית היהדות של רבי ישמעאל הייתה מאוד שונה מחוויית היהדות של רבי עקיבא. חוויית היהדות של רבי ישמעאל הייתה חדורה עם עבודה של צדיק. יהודי שנשם וחי וגדל באווירה של תורה, של מצוות, של קדושה, עד כדי קדושת כהן גדול. רבי עקיבא להפך, רבי עקיבא נשם מאווירה שהייתה היפך הקדושה, ורבי עקיבא סימל בחייו את המתח שנוצר על ידי השינוי, על ידי ההתהפכה, מרע לטוב, מקליפה לקדושה, מאומות העולם לעם היהודי, רבי עקיבא מסמל את הבלשובה. שזה מסביר מה שרבי עקיבא אומר בברכות, מסכת ברכות דף סמך א', באותם רגעים לא נורמליים כשמלכות רומי הרשע מוציא אותו להריגה ביום כיפר, ורבי עקיבא לא רק הורגים אותו, אלא שסורקים אותו רחמנא ליצלן במסריקות של ברז, ובאותם רגעים הוא אומר את השמע ולתלמידיו אומרים רבי עד כאן, ורבי עקיבא אומר, כל ימי הייתי מצטער על הפסוק ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך אפילו הוא נוטל את נפשך. רציתי לקיים את המצווה למסור את נפשי לאהוב את הקדוש ברוך הוא בכל נפשך. כל ימי אמרתי לעצמי הייתי מצטער, מתי יבוא לידי ואקיימנו, מתי אזכה לקיים את מצווה זו, ועכשיו שהמצווה הזו הגיעה לידי אני יכול לקיים אותה בכל נפשך לא אקיימנו, ויצא נפשו באחד, מתוך ייסורים נוראים. כלומר, לא רק באותו רגע, כשהרגו אותו בשביל התורה, אלא כל ימי הייתי מצטער מתי יבוא לידי ואקיימנו. כל ימיו כשהוא נתעורר בבוקר, הוא חי עם תנועה של מסירות נפש. הוא הצטער כל ימיו, על מה הצטער? למד תורה, לימד תורה, קיים מצוות, קיים ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, קיים בכל מועדך, אבל בכל נפשך העיק לו. מה שהעיק לו הוא רצה שלאהוב את הקדוש ברוך הוא בכל נפשו, ולא הייתה לו ברירה, וחי בהם, ולא שימות בהם. עכשיו שהגיע ליהודי לא יקמו בשמחה, אז כל ימי הוא חי בתנועה הזו של מסירות עצמו לקדוש ברוך הוא. ותנועה זו, הוא חילוק גדול בין עבודת רבי שמו ועבודת רבי עקיבא. מצד עבודת הצדיקים מספיק מסירת נפש בתחילת היום, בשעת קרישמה. קרישמה עניינה לקבל עליו עול מלכות שמיים במסירת נפש.
כלשון רבנו הזקן בתניה פרק כ"ה, אבל במשך כל היום כולו העבודה היא בתוך סדר והדרגה באופן מסודר שלב אחרי שלב. ודאי יש רושם של הנכונות של מסירות נפש במשך כל היום ובקיום כל התורה והמצוות, אבל החיים בדרך כלל בתוך מסגרת התורה ובתוך מסגרת המצוות הם חיים מסודרים שלב אחרי שלב לפי חשבון ושיקולים של סדר והדרגה. מה שאין כן לבקיב, שאצלו הייתה נרגשת תמיד עבודת התשובה, תשובה עניינה היא הדילוג שהאדם יוצא ובורח מהמציאות שלו, ומגיע לנקודת האמת בחיים, והוא יוצא מהמדידות והגבולות שלו. אז רבי עקיבא עמד תמיד כל ימיו בתנועה מסירות נפש, שבכל מצווה ובכל רגע של לימוד התורה, ואפילו כשעסק בדברי הרשות, הוא עמד בתנועה של מסירות נפש, בכל העניינים שלו היה ניגש אצלו המסירות והנכונות להתדבק כליל בקדוש ברוך הוא, למעלה מכל הנימוקים ולמעלה מכל החלטונות ולמעלה מכל השיקולים של העולם, שזהו עניין של מסירות נפש, שאדם עושה משהו שלמעלה מהשכל, שזה לא רציונלי, לא שזה למטה מהשכל, אלא שהוא חי במסירות לגמרי בעצם הנפש, למעלה מהיגיון קר ועדיש ושקול. מי חי ככה רבי עקיבא? לא רבי שמעון, כי רבי שמעון גדל באווירה של קדושה. קדושה זה חלק מהחיים הנורמליים שלו, זה חלק מהמציאות שלו, זה חלק מהאינדיבידואליות שלו, זה חלק בלתי נפרד ממנו, זה לא נקרא מסירות נפש. ודאי יש רגע ביום שהוא יודע שיש תנועה, יש אמת בחיים שהיא למעלה מכל שאר שיקולים אגואיסטיים ואישים, גשמים וגם רוחניים. יש האמת הזו שעליה הוא בונה את החיים שלו, את היום שלו, על מסירות לקדוש ברוך הוא. אבל החיים הם מושתתים על סדר, על מדידה והגבלה. מה שקורה בקיבה, שהוא מגיע ממקום אחר, והאתגר שלו זה אתגר אחר. איזו ההתקשרות שלו עם הקדוש ברוך הוא היא תמיד בתנועה של יציאה מהגבלות של העולם. הוא יוצא מהחושך של העולם, הוא תמיד נמצא בתנועה של מסירות נפש, של דבקות כליל עם הקדוש ברוך הוא, זו התנועה. כל יום הוא מצטער שהוא יוצא לקיים בעבודת השם ולקחת בכל מאפשך. יש להט של מסירות נפש, יש אש של הקרבה תמידית בחיי רבי עקיבא. ולכן רבי שמעון אומר, כלולוס נאמרו בסיני ופרטות באוהל מועד, ורבי עקיבא אומר, כללות ופרטות נאמרו בסיני. מהו החילוק בין סיני ואוהל מועד? סיני הוא מקום של להט ומסירת נפש, אוהל מועד זה מקום של קדושה במדידה והגבלה. באוהל מועד היה סדר, היו כהנים לבושים בלבוש מסוים, כל יום אותם ארבעה בגדים הכהנים היו לובשים, היה צרמוניה, היו חוקים גבוהים, קבועים, הכהנים בעבודתם, הלוויים בדוכנם, בישראל במעמדם. הכהן הגדול נכנס לבוש שמונה בגדים, ודאי היה שם, הייתה שם אנרגיה חזקה, הייתה שם שירה וזמרה, הייתה שם עבודת העלה של הלוויים ועבודת ההמשכה של הכהנים. הייתה שם עבודת הקשירה וזמנה של הלוויים ועבודה בחשאיר של הכהנים. היה שם מידת החסד של הכהנים ומידת הגבורה של הלוויים, רצוי ושוב כמובן בתניה ובספרי קבלה וחסידות. ודאי באוהל מועד הייתה שם השתוקקות והייתה שם התעלות. היו שם רגשים עמוקים וחוויות נפלאות. אבל הכל היה בסדר מסודר, היה עבודה של קטוירס, עבודה של קורבן תומד, עבודה של הדלקת הנרות, הכל היה בסדר מסודר, וגם במקום היו מחיצות, היו יריות, היו קרשים, וזה היה מצויר בציור פרפקטי, כמבואר בספרים שהמשכן היה מצויר לפי הציור של כל סדר ההשתלשלות.
הרמה רבנו הרמה רב מוישה ישראל שיש לו הספרים המפורסמים תורת העולה, שבספרים ההם הוא נתן לנו מפה רוחנית של כל המשכן, כפי שזה מסמל את כל סדר ההשתלשלות, עולם הנשמות, עולם הגלגלים, עולם המלאכים, עולם הנשמות ועולם המלאכים ועולם הגלגלים. ועד לעולם העשייה הזה הוא מסביר שלושת החלקים במשכן, יש קודש הקדושים, זה עולם הנשמות והמלאכים, שכלים נבדלים למעלה מחומר, יש האיכול הקודש, ויש אחר כך החצר, העזרה, מה שאנחנו קוראים איפה שהקריבו את הקרבנות בחוץ, החצר של המשכן, והוא מסביר איך שזה מסמל כל ההוויה של כל הקוסמוס, של כל העולם, של כל האוניברס וכל המדרגות, ואיך שכל כלי וכלי מהמשכן, המידה שלו, הגובה, האורך, הרוחב, הציור, איזה חומר השתמשו בו, איך שזה מסמל חלק מהמבנה של העולם גדול שהשתקף בעולם קטן של המשכן. ודאי, גם במשכן היה יום הכיפורים אחת בשנה, שהכהן גדול נכנס לפני ולפנים בעבודת הקטורת. זה היה אחת בשנה, מצב של מסירות נפש, מצב של הקרבה גמורה. ומי נכנס? רק הכהן גדול. לא נכנסו שם כל היהודים. זה אוהל מועד, זה מקום של צרמוניה. מקום של צרמוניה, כלומר, יש שם ריטואל, יש שם עבודה קבועה ומסודרת ביהדות, בעבודת השם. ולהפך, אם מתחילים לשנות משהו שם, אז נעשה פסול. יש חוקים גפויים ומגדרים איך שהלמוד הולך. מה שכן, הר סיני לא היה מקום של סדר. הר סיני היה מקום של מסירות נפש. הר סיני דבר ראשון היה במדבר, זה לא היה בציוויליזציה. זה לא היה איזה מלון יפה, במקום יפה, בארץ יפה, זה היה בתוך מדבר שממה. חלק מהמדבר. גם אוהל מועד לקחו במדבר, אבל אוהל מועד היה אוהל בתוך המדבר שנכנסו אליו. הר סיני היה חלק מהנוף המדברי, שזה מסמל מקום לא מיושב, מקום לא מסודר. ומה היה בהר סיני? בהר סיני הייתה התגלות השכינה, שעל כל דיבור ודיבור פרחה נשמתה. בהר סיני הייתה התגלות השכינה, כפי שזה לא היה אף פעם לפני זה, ולא אף פעם לאחרי זה, עד כדי כך שמי שנוגע בקצה ההר מות יומת, יש כלות הנפש, ועל כל דיבור ודיבור של עשרת הדיברות, פרחה נשמתן, וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים. עם כל הדברים שהיו בהר סיני, את האש ואת כל השופר, וההר סיני אושן כולוי, זה היה תנועה של מסירות נפש, וגם לי זה מה שהר סיני מסמל. מסירות נפש של המילה ממדידה. ספר פה, נפסיק בסיפור מעניין. מספרים שפעם בעת אסיפת הרבנים ברוסיה השתתפו באסיפה כבוד קדושתו האדמו"ר הרש"ב מלובביץ' נשמתו עדן, וגם גאון הגאונים מבית ליטא, הגאון רב חיים סולובייצ'יק המכונה בשם רב חיים בריסקין. האדמו"ר הרש"ב נשמתו עדן היה נחשב לאחד ממנהיגי הדגולים של יהדות רוסיה, ובעולם הליטאי רב חיים בריסקין היה נחשב לגדול הדור, גדול ראש הישיבות ואחד מגדולי הרבנים וגם המנהיגים של יהדות רוסיה, והוא עבד כידוע שכם בשכם, כתף בכתף, עם האדמו"ר החמישי לבית לובביץ', האדמו"ר הרש"ב. ידוע מפורסם היראת שמיים וההידור בקיום המצוות של הגאון רב חיים מבריז, ואיך שכל דבר ודבר היה מיוסד אצלו על עקרונות ההלכה באופן של יתד בלטימות, שזה נשאר המהלך והעיקרון של בריס במידה מסוימת עד היום הזה, יתד בלטימות. דרך אגב, הגדרה זו, יתד בלטימות, הגדרה על בריס, זו הגדרה שהרב פעם אמר בהתוודות. אני חושב בטוב של המדי כשדיבר על מנהג בריס, ונגיע להדלקת נרות שבת קודש על ידי בת קטנה. אז הוא אמר שלבריסק יש בכלל דרך מיוחדת,
שכל עניין בהלכה זה באופן של יתד בלטימות. אז נחזור לענייננו, הייתה פעם אסיפה, והדמור הרשב הביא דעה נחרצת בעניין מסוים. אז שמעתי פעם סיפור שהגאון רב חיים מבריסק אמר שכיוון שהרבי מלובביץ' אומר ככה, אז לכן הוא מבטל את דעתו לדעת הרבי מלובביץ' וכך צריכים לנהוג. זה היה שם ליטאי אחד, כנראה מסנגד, ומסתם גם לא חכם גדול, אני אומר, אז הוא אומר לרב חיים מבריסק, ווסייסט, איכן תכלן אין מרוויה. מה פירוש שאתם מבטלים את דעתכם לדעת הרבי מלובביץ', הרי אתם יודעים ללמוד יותר ממנו. כך אומר לו המתנגד. אומר לו רב חיים, ככה, ביהדות יש שני הרים. יש שני הרים. יש הר סיני ויש הר המיריה. מה החילוק בין הר סיני והר המיריה בהלכה? הר סיני בעת מתן תורה זה היה הר קדוש עד כדי כך שהיה אסור לאף יהודי לנגוע בהר. אבל במשך היובל הם יעלו בהר. כשהיובל, כשכל השופר נגמר, כשמתן תורה נגמר, הם יעלו בהר, זה הר כמו כל שאר הערים. הר המיריה, אפילו עכשיו אין בית המקדש, קדוש שלא יזוז ממקום, איך אומר הרמב״ם בבית הבחיר פרק ו', שקדושה סמוקים זה מפני השכינה, ושכינה אין פתאלה, גם היום, בהר המיריה יש קדושה. שאל רב חיים מבריסק, מה החילוק? בהר סיני הייתה קדושה וזה נגמרה לאחרי מתן תורה. בהר המיריה נשארה קדושה. אמר רב חיים מבריסק, הר סיני זה מקום של תורה. מתן תורה. הר המיריה זה מקום של מסירות נפש. אברהם אבינו עקד את יצחק על גבי הר המיריה. זה מקום של מסירות נפש. אמר רב חיים ככה. What is the הר סיני von Heintiken Dor? אפשר לדון. אפשר לדון מי הוא הר סיני של הדור הזה. אבל לובביץ' רבי זה הר המיריה von Heintiken Dor. האדמו"ר מלובביץ' הוא הר המיריה. הר סיני הוא הר של תורה והמיריה זה הר של מסירות נפש. ואחרי מתן תורה כבר אין קדושה בהר סיני. אבל בהר המיריה מזה לא זוזה השכינה, כי שם יש אש המסירת נפש. זה הרבי מלובביץ', אש המסירת נפש, הר המיריה. לכן אני מבטל את דעתי להר המיריה של דורנו. אז אתם תשאלו, אני מביא פה מעשה לסתור את המהלך השיחה פה, שהר סיני זה בחינת של מסירת נפש, ואוי ומוי זה מדבר והגבול. נו, זה וורט של רב חיים מבריסק, אז אפשר לדון על עצם הוורט. אבל כשאני רוצה לבטא פה, הר סיני, באמת לאחרי מתן תורה, זה במדבר. אבל בשעס הגילוי האלוקי אי אפשר להתווכח עם העובדה שהקדושה שבערה בהר סיני הייתה קדושה למעלה ממדידה והגבלה ששם התגלתה קדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. באמת לאחרי מתן תורה זה הר כמו כל שאר הערים, זה חלק מהמדבר. אבל בשעס מתן תורה אין ויכוח, אין שאלה בכלל ששם היה גילוי אלוקות במידה מבהילה. שנפקו כל שנקראו כל המחיצות וראו כל וראה כל עם ישראל שהוא יחידי בעולם אין עוד מובדו. אומר רבינו אז כן שמתן תורה לא יהיה עוד הפעם. מתן תורה בתקיימו מלחמו נשזה. מה שאין כן כשמדובר על אוהל מועד, ופה גם לא מדובר על הר המיריה. שעל זה רב חיים דיבר, פה מדברים על אוהל מועד על המשכן
שם היה, אבל גם היה גילוי השכינה, וגם היה קדוש הקדושים, אסור להיכנס לקדוש הקדושים רק אחת בשנה, אבל רק אחת בשנה נכנסו שם, ובדרך כלל הייתה שם עבודה מסודרה ומדידה והגבלה יום יום. וזה מסביר גם היסוד שחזל אומרים במסכת השבת דף פחת, שעל כל דיבור יצא נשמתן, ולכאורה מדוע? אפשר להבין אנכי ולא יהיה לך, זה איסור של עובד זרה, ואיסור של עובד זרה אומרת הגמרא בסנהדרין מבחינת יהרג ויעבר. כיוון שזה יהרג ויעבר, כלומר זה מצווה הזאת שדורשת מסירות נפש, זה היה בחינה של פרחה נשמתן, כלומר כשהקדוש ברוך הוא אמר, לא איסור צריך, כשהקדוש ברוך הוא אמר אנכי השם אלוקיך, לא יהיה לך, שזה עובד זרה, שפיכת דמים, אוי לא איסור נפש, שזה עניין של גילוי עריות, אז היה נרגש אצלם ההכרה וההרגשה שזה חזק יותר מהחיים עד כדי כך שמוכנים לפרוח למעלה היה פרח נשמתה. אבל כששמעו כבד סביך ושמח, כששמעו על לא תגנוב, כששמעו על שבת שהן מצוות על פי טעם ודעת, הן מצוות שכליות שלא מחייבים למסור את הנפש, מדוע היה פרח נשמתה? מדוע צריכה נשמה לפרוח? אלא מאי, זה היה העניין של סיני. מדבר של קדושה. מדבר זה לא מקום יישוב. אז יש מדבר במובן שלילי, ויש מדבר במובן חיובי. מדבר במובן שלילי זה ג'ונגל. מדבר במובן חיובי זה אכלה מעלה מסדר, משיקולים והדרגה, ולכן, כשהדיבור יצא מהר סיני, היה חדור בתנועה של מסירות נפש. על דרך שמענו הרב עקיבא, כל יומי הייתי מצטער מוסיוב לידי והכמנה, כל יומי, אפילו יום אפור, יום רביעי, יום שלישי אפור באמצע השבוע, לבקי וחלם על ואת זה שם הלקח בכל נפשך. אז בהר סיני אפילו דבר כמקבד הסביך והשמח, ולא יסיגנב, וזוכר לסיים השבס, וכולי וכולי, דברים האלה לכאורה מה זה קשור עם יוצא נשמתם, אבל בהר סיני בעת מתן תורה, היה נרגש רגש של מסירות נפש בכל מצווה ומצווה. וזוהי המחלוקת בין רבי שמעון ורבי עקיבא. מצד עבודת הצדיק עם רבי שמעון, מספיק שכללות המצוות נאמרו בסיני. כלומר, כשמדברים על המצוות בדרך כלל, אז צריכים להרגיש שזה עניין של הר סיני. מהר סיני נמסרו הכללים והעקרונות של כל המצוות. כלומר, כשמדברים על יסוד המצוות, על הכלל של המצוות, צריך להיות ההרגש של סיני של מסירות נפש. אבל כשמדובר על פרטי המצוות, קיום המצוות בפועל ובפרטיות, פה צריכה להיות עבודה מסודרה של אוהל מועד. וזוהי שיטתו של רבי שמעון. כללות נאמרו בסיני, פרטות באוהל מועד. כלומר, כשמדברים על היסוד של המצוות, זה ניתן בסיני. בסיני ניתן תנועה של מסירות נפש ביסוד של כל המצוות, כמו שאמרנו, שביסוד כל יום צריכים לקרות קרי השמע, כדי לזכור עניין המסירות נפש, וכן כל מצווה, הכלל שלו נאמרה בסיני, כדי להדגיש, שהיסוד של כל מצווה קשורה עם דבקות תמימה, ובשלומת עם הקדוש ברוך. אבל הפרטות זה כבר אוהל מועד, זה כבר לא שייך לסיני. פה כבר צריכים להיות, לחיות חיים מסודנים. מה שקינה בקיבה שמסמל עבוד את התשובה, אז הוא טוען כללות נאמרו בסיני וגם פרטות נאמרו בסיני. כלומר, מצד עבודתו של בקיבה, זקוקים לעניין של מסירות נפש לא רק בהכלל אלא גם בהפרט. כי בקיבה צריך להתעסק עם דברים כאלה שצריכים לגייר, הוא בבחינת בן גיירה. He doesn't take anything for granted כפי שאומרים באנגלית. רבי עקיבא לא יכול להסתמך על טרדיציה, על מסורה, על משפחה, על אווירה. רבי עקיבא צריך להיכנס למקומות אלה שצריכים לגייר אותם לקדושה. אם אלה רבי עקיבא צריך להיות חדור עם להט נורא, עם אש תום מתוקה, רבי עקיבא צריך להיות מבחינת על כל דיבור ודיבור פורח ונשמתן, המסירת נפש המוחלטת לקדוש ברוך הוא, גם כשהוא מדבר על פרטים קטנים ביהדות. ובמילא גם מצד רבי עקיבא, כיוון שהוא בתנועה של תשובה של המילא מסדר והגבולה, אז גם בפרטי המצוות, כל יומי הייתי מצטער, הוא אחז בתנועה של מסירות נפש. כלומר, החילוק בין רבי עקיבא ורבי שמעון זה בשתיים. זה מצד ההכרח ומצד היכולת שלו.
מצד רבי שמול, הוא לא זקוק למסירות נפש בפרטים, והוא גם לא יכול לעמוד בתנועה של מסירות נפש בפרטים, כי זה חלק מהמציאות שלו, זה לא עניין של מסירות נפש, והוא גם לא זקוק לזה. מצד רבי עקיבא, הוא זקוק לזה, והוא גם שייך לזה. הוא זקוק לזה כי מצד המוצא שלו, ומצד המלחמה והאתגר שלו, הוא צריך להיות בתנועה של מסירות נפש, ודבר שני, מצד העבודה שלו, הוא שייך לעבודה של מסירות נפש בכל הפרטים, כי מצד עבודת התשובה נרגשת הנקודה של מסירות נפש בכל הפרטים. ולכן, יש חילוק בין רבי שמעון ורבי עקיבא. שיטת רש"י לפי הרבה, לפי המסכמה, בלימוד התורה כפי רבי שמעון, אבל הלכה היא כפי רבי עקיבא. כלומר, מצד לימוד, מצד תורה, התורה על הרוב תדבר, ועמך כולם צדיקים במילה כללתה, נאמרו בסיני, פרוטתה בועל מועד. אבל מצד הלכה, הלכה כרבי עקיבא מחברי, מה זה הלכה? הלכה היא כפי שהגמרא אומרת בסוף נידה. הליכות עולם שצריכים להתעסק עם העולם, הלכה זה לא דבר מופשט. בהלכה יש המלחמה ואתגר לקח את עולם ההלכה, ולהחדיר את זה לתוך העולם. שהעולם יהיה לפי הלכה, ומילא הוא צריך להתעסק בעניינים גשמים ובפרט בזמן הגלות, שגדלו האלימות והסתירים בכל התקף, ומילא צריכים תוקף מיוחד בעבודת הבירור של העולם, ומילא צריכים התוקף והלעת והחיות והחיל היתר של עבודת התשובה, ומילא הלכה כרבי עקיבא, שגם הפרטים צריכים להיות מסיני, שבכל עניין ועניין בחיים, כל יומי היהודי עומד בתנועה של מסירות נפש ודבקות מוחלטת עם הקדוש ברוך הוא. לילה טוב.